שלום לכל הצופים בבית, היום אני הולך להסביר לכם איך להחליף מפוח במזגן עילי של מידאה. במקרה שלי המזגן התחיל להרעיש נורא, אבל זאת לא הבעיה היחידה שיכולה לגרום לזה שהמפוח צריך להיות מוחלף. לפעמים המפוח צריך להחליף אותו כאשר המזגן, למרות שעשו לו ניקוי יסודי, ניקוי עמוק, עדיין מריח, מפיץ ריחות לא רצויים, בוא נגיד ככה. כשמפעילים את המזגן, אם המזגן מתחיל להסריח, אז זה גם מקרה שבגללו צריך להחליף את המפוח הזה. אז בסרטון הזה אנחנו נראה איך להחליף מפוח במזגן של מידאה. בואו נראה. בשביל להוציא את המאיץ ממקומו, אנחנו נצטרך להוציא את המעטפת הפלסטיקית שעוטפת את המזגן. לאחר שהוצאנו את כל הברגים החוצה, אנחנו נבריג החוצה את הברגים שמחזיקים את הסוללה במקום. יש כמה ברגים מצד שמאל שמחזיקים את המאיץ במקומו, וכמו כן, יש בורג שמחזיק את המאיץ על הציר של המנוע. גם אותו אנחנו נצטרך להבריג החוצה. כעת אנחנו נרים בזהירות את הסוללה למעלה ונוכל לשלוף את המאיץ החוצה. זה המאיץ החדש. לאחר שאנחנו נרים את הסוללה, אנחנו נוכל להכניס את המאיץ החדש למקומו. תשימו לב, יש בורג מצד ימין בציר של המנוע שמאוד חשוב שהוא יהיה מהודק. אם לא, המאיץ עלול להתנדנד במהלך הסיבוב. כשהכנסנו את המאיץ למקומו, אנחנו נחזק את כל הברגים שמחזיקים אותו במקומו ונבריג בחזרה את הברגים שמחזיקים את הסוללה. אם אתם צריכים איש מקצוע שיגיע לביתכם ויבצע את העבודה הזאת, אתם מוזמנים למצוא אותו בשירות של GoMaster. הלינק נמצא בתיאור מתחת לסרטון וב-QR code איפשהו פה לידי. מצד שמאל של המאיץ יש את הגומייה הזאת שתפקידה להחזיק את המאיץ במקום אחד. הפלסטיק שאותו אתם כרגע רואים על המסך, מאוד חשוב שהוא ייכנס למקומו, למקום המיועד לו. יש שני ברגים שמחזיקים את הפלסטיק הזה, ומאוד חשוב שהם יהיו סגורים היטב. תשימו לב את כל ההברגות שקשורות לסוללה אני מבצע עם מברג ידני ולא עם מברגה חשמלית, וזה בשביל להימנע מטעויות שיכולות לגרום להרס הסוללה. כעת אנחנו נוודא שהמאיץ מסתובב חלק ונסגור את כל החלקים שנשארו. חשוב להקפיד שכל הברגים יהיו סגורים, אחרת המזגן עלול להרעיש במהלך העבודה. הגענו לסוף הסרטון. אם המזגן מידאה שלכם מפיץ ריח לא נעים או עושה רעשים חזקים בבית, אז החלפת המאיץ ברוב המקרים תפתור את הבעיה. אני מקווה שאתם אהבתם את הסרטון. אל תשכחו ללחוץ על לייק ולהירשם לערוץ אם עוד לא נרשמתם. נתראה בסרטון הבא.